טקס זיכרון ישראלי-פלסטיני משותף, אבל בנפרד. כמדי שנה קיים פורום המשפחות השכולות את האירוע בשטח ישראל, אבל הפעם מנעו במערכת הביטחון היתרי כניסה לכ-200 משתתפי הטקס הפלסטינים. הסיבה? הפיגוע בתל אביב בשבוע שעבר, שאותו ביצע צעיר פלסטיני שקיבל אשרת כניסה כדי להשתתף בסיור משותף לקידום השלום. איתנו על קו הטלפון רמי אלחנן, המנכ"ל הישראלי של פורום המשפחות השכולות הישראלי-פלסטיני. רמי, שלום, בוקר טוב. בוקר. ואתה אבא של סמדר שנרצחה ביותה בת 14 בפיגוע במדרחוב בן יהודה בירושלים. זה היה לפני כמעט 20 שנה, בספטמבר 1997. כאילו אתמול. כאילו אתמול. כן, תכף נדבר איתך על סמדר, אבל קודם כל ספר לנו באמת על האירוע שאתם מארגנים מדי שנה. טקס זיכרון עם נציגים פלסטינים, נכון? כן, זאת המהות של כל העניין. אנחנו מאמינים שצריך לעשות קשרים במקום חומות, ואנחנו חוגגים במרכאות את הקשר הזה כבר בפעם ה-12. התחלנו לפני 12 שנה בתיאטרון תמונה בתל אביב עם 200 משתתפים. בפעם האחרונה היו למעלה מ-5,000, והטקס הזה הפך להיות אבן שואבת לכל מי שמחפש תקווה בארץ הזאת. וכמה משפחות שכולות או נציגים של משפחות שכולות חברים בארגון, בפורום? בפורום שלנו חברים כ-620 משפחות שכולות ישראליות ופלסטיניות. ופלסטיניות. בהחלט. קודם כל, תכף נדבר כמובן, אתה מן הסתם מודע לתגובות שהנושא הזה מעורר בקרב חלק מהמשפחות השכולות, אבל מה קרה בסוף השבוע כאשר רציתם לעשות טקס יחד עם נציגים פלסטינים? מה שקרה זה שמשרד הביטחון, אחרי שהוא כבר אישר את קיום הטקס והוציא את ההיתרים, ביטל את כולם בגלל מה שקרה בתל אביב באמצע השבוע. אחר כך הוא חזר בו, ועכשיו כנראה כתוצאה מלחצים שונים שהופעל לו, ביטל אותם שוב. ויש פה איזה דבר שהוא ממש התחת אלבון נוספת בפרצוף של משפחות שכולות, שמנסות לעשות הכל כדי למנוע שכול נוסף. זה דבר מטורף, זה דבר לא מקובל משום צורה, זה פגיעה חמורה בדמוקרטיה הישראלית, וזה פגיעה נוראה במשפחות שכולות ובלוחמים לשלום, אנשים ששילמו את המחיר הכי גבוה שיכול להיות, ורוצים לציין את יום הזיכרון בדרך קצת יותר משמעותית מאשר התרפקות על העצב הקולקטיבי. כן, אבל אתה לא יכול להבין את העילה, כי הרי באמת אותו צעיר פלסטיני שדקר אנשים, אף אחד לא נהרג למרבה המזל, הגיע כחלק מסיור לקידום השלום, ובעילה כוזבת כמובן ביצע פיגוע דקירה באזור תל אביב. זה משהו שיכול, אתה יודע, שדורש בדיקה מעמיקה. זה כמובן קשקוש. שר הביטחון וחבר מרעב מסתתרים אחרי כל תירוץ דבילי כדי להראות שאין עם מי לדבר ואין על מה לדבר, ולכן לא צריך לוותר על שום דבר. אנחנו לא יכולים להפקיד את עצמנו בידיים של הקיצוני, ואנחנו לא יכולים להכניס את עצמנו לבונקר ולהיכנס למגננה נוראה ולא לעשות שום דבר למען השלום בגלל הסבים שוטים פה ושם. אני מסכים שצריך לשמור על הביטחון, צריך מאוד לשמור על הביטחון, אבל גם צריך לטפח תקווה, וצריך להגיד לשותפים הפלסטינים שלנו שיש עם מי לדבר ויש על מה לדבר, זה דבר מהותי. ואם אנחנו נחסום את התקווה הזו, אז אנחנו ניצור ייאוש, אנחנו ניצור הסתגרות, אנחנו ניצור קיצוניות, וזה יחזור אלינו כבומרנג הרבה יותר גרוע מהמפגע האומלל הזה, שבאמת מזל שלא קרה שום דבר. אבל אי אפשר להיחס במקרה הזה כתירוץ להשמיד את כל פעילות השלום בארץ. כשאתה אומר שאתם רוצים לעשות משהו יותר משמעותי מאשר רק להתרפק על העצב, אתה מבין שאמירה כזו בוודאי תגרור עליך ביקורת רבה גם מתוך משפחת השכול. כן, ואני, יש לי כבוד עצום למשפחת השכול, כי גם אני נושא את הכאב הזה שלעולם לא מתפוגג, וגם אני 59 שניות מכל דקה, למרות שכבר עברו 20 שנה, הפצע הזה עדיין פתוח ומדמם, ואני מבין מאוד את מי שכועס עליי. אני החלטתי לקחת את הכאב שלי למקום אחר, אני החלטתי להפסיק את הקורבנות הזאת, אני החלטתי להגיד שהקורבנות הזאת תיעצר בי, ואני לא אשתמש בקורבנות שלי כדי לקרבן אחרים. זאת דרך שאני בחרתי בה, אני הולך בה כבר 19 שנה, יחד עם חבריי מהלוחמים לשלום ומפורום המשפחות השכולות, כדי למנוע שכול נוסף. אני מכבד את מי שלא מסכים איתי, אבל
גם מי שלא מסכים איתי צריך לכבד אותי. כן, ואני רוצה באמת להביא אותך, אני מתנצל שאני עושה זאת, כן, אבל להחזיר אותך לאותו יום בספטמבר 1997. סמדר בת 14 בלבד, אז. נכון. ואתה, כמו שאמרת, אתה זוכר את זה כאילו זה היה אתמול. כל אחד שאיבד ילד זוכר את זה כאילו היה אתמול. זה לא פצע שמגליד, זה לא... דבר שעובר, וזה שם, זה שם, צריך ללמוד לחיות עם זה, וצריך לחשוב מה צריך לעשות עם האנרגיה הגרעינית הזו של הכאב, כדי למנוע שכול נוסף. ואני מניח שלאורך השנים, כמו שאמרת, אתה חושב כך כבר 19 שנה, והטקס הזה, הטקס שאתם מארגנים יחד עם משפחות שכולות פלסטיניות, מתקיים כבר 11 שנים. אני מניח שלאורך השנים שאלו אותך הרבה מאוד אנשים, איך אב שמאבד את ביתו דווקא לוקח את העניין הזה לקצה, נקרא לזה השמאלי של המפה הפוליטית? לא לקצה, אבל לצד השמאלי של המפה הפוליטית. לא, אני לא, אין לי, ההגדרות של שמאל וימין לא משחקות כאן. אני... וכשהצטרפתי לפורום המשפחות, עמדתי נדהם מול המחזה של המשפחות השכולות הפלסטיניות. הייתי אז בן 47, וזאת הייתה הפעם הראשונה בחיים שלי שפגשתי פלסטינים כבני אדם. ואנשים שאיבדו ממש כמוני ושסובלים כמוני ושנושאים בדיוק את אותו מטען כמוני. ואנשים האלה הוסתרו מפניי 47 שנים. ולפני 20 שנה פתחתי במסע של הגדרה מחדש של הזהות שלי כיהודי וכישראלי וכבן אדם, ופגשתי אנשים כמו בסם ארמין שישב 7 שנים בכלא הישראלי ואיבד את ביתו אביר בת ה-10 מירי של חייל משמר הגבול, וגיליתי אנושיות וגיליתי סיפור שלא ידעתי אותו, וגיליתי מוזיקה וגיליתי תרבות וגיליתי אוכל וגיליתי עם שלם שאנחנו יושבים לו על הצוואר והוא נושך אותנו בחזרה. ואני מקדיש את חיי כדי ללכת מאוזן לאוזן ומלב ללב ולהגיד שזאת לא גזירת גורל, שאפשר להפסיק את זה, שאפשר לשנות את זה. רמי אלחנן, המנכ״ל הישראלי של פורום המשפחות השכולות הישראלי-פלסטיני שאיבד את ביתו סמדר בפיגוע ב-1997. תודה שדיברת איתנו הבוקר. תודה לכם. נצא לך.